זה היה 9 באוגוסט 2006, מלחמת לבנון השנייה. בעיצומה, עשהאל לובוצקי בדרכו לתוך לבנון להביא ציוד והספקה ללוחמיו הנמצאים בבינג'בל. לפתע ההבזק של אור מתקרב אל רכב האכזרית שבו נמצא עשהאל. טיל הנ"ט הקטלני פגע ברכב, עשהאל נפצע קשה. רגלו כמעט נקטעת, הוא מאבד דם רב, גופו סובל מכוויות ומשברים. עשהאל מפונה מהשטח לטיפול נמרץ לסדרת ניתוחים הנמשכת 48 שעות רצופות. את הרגל הצליחו להציל, השיקום ארך זמן רב, עשהאל נחוש לחזור וללכת על רגליו וללמוד רפואה. אגף השיקום של צה"ל מלווה אותו במשך שנה ארוכה של ניתוחים אורתופדיים ופלסטיים וטיפולי פיזיותרפיה. לאחר שהוא משתחרר מבית החולים, עשהאל מתחיל ללמוד רפואה בבית חולים הדסה עין כרם. אז הוא זוכה להכיר את אביטל והשניים נישאים בשנת 2009. כשהוא עמד מתחת לחופה, עשהאל שבר את הכוס עם אותה רגל שכמעט איבד במלחמה. המעגל נסגר. אני מתכבד להזמין את עשהאל לובוצקי. למעלה מ7 שנים חלפו מאז קרב בינג'בל, מאז תום מלחמת לבנון השנייה. העשן התפוגג, המלחמה הסתיימה, הפצעים נכבשו. מראות הקרב ותוצאותיו קשים. ליווינו את ההרוגים בדרכם האחרונה. בעומדי כאן, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, אני נזכר, כבכל יום, במלחמה, בקרב הגבורה בבינג'בל, בו נהרגו 8 מחבריי לגדוד. היה זה בדמדומי אור ראשון, בתחילת מלחמת לבנון השנייה. עוד יום, אך יום בלתי נשכח. עבור כה רבים מאורעות יום זה, ראש חודש אב, לא ימושו מהזיכרון לעולם. ההליכה החרישית, קולות הירי והנפץ, הקרב העקוב מדם, הגבורה ואחוות הלוחמים. אני זוכר את אותו היום, לעולם לא אשכח. לוחמי גדוד 51, חבריי לנשק, לחמו בגבורה בקרב בינג'בל. עשרות נפגעו, 8 נהרגו. מי הם אותם לוחמים שהקריבו את נפשם? מי הם אלו שחירפו נפשם יחדיו למען אותה מטרה נעלה? הם מגיעים מכל שכבות החברה הישראלית, מאזורים שונים בארץ ובעולם. 8 הרוגי הקרב מייצגים את הפסיפס האנושי הייחודי של החברה הישראלית, עולים וותיקים, דתיים וחילונים. עמיחי מרחביה מעלי שבחבל בנימין מסתער בראש חייליו עד שנפגע, יחד עם חוליית החוד. אסף נמר מאוסטרליה, יחד עם שמעון אדגה שעלה מאתיופיה, טיפלו במפקדם הפצוע. בהמשך, אש האויב השיגה גם אותם. סמל המחלקה, שמעון דן מאשדוד, מוביל הסתערות שנייה ונפגע. הסמג"ד, רועי קליין, אף הוא מעלי, משיב אש ומארגן את חילוץ הנפגעים. לפתע נזרק רימון אל עבר הכוח. קליין מזנק עליו, מקריב את חייו למען חייליו בקריאת שמע ישראל. הסמ"פ אלכס ורצמן, שעלה מאוקראינה, יחד עם קשרו עידן כהן מיפו, מצטרפים ללחימה ונפגעים מאש קטלנית. אוהד קלאוזנר מבית חורון, שכל העת חילץ פצועים, נפגע מצלף. עם חשיכה קיבלתי משימה לחלץ את החללים מהקרב. ביצענו את המשימה, חייליי ואני, במסירות ומתוך תחושת שליחות. ידענו שעלינו לעשות הכל על מנת לחלץ את הפצועים ולהביא לקבר ישראל את כל ההרוגים. לא ידעתי שכעבור ימים ספורים חייליי הם אלו שיחלצו אותי בעקבות פציעתי הקשה בלבנון. נשאלתי בעבר על ידי צוערים בבה"ד 1 על מקור הכוח למפקד בלחימה. עניתי להם שבעיניי זהו שילוב של עולם הערכים של המפקד יחד עם העוצמה מהחיילים. רעות לוחמים פיעמה בקרב חיילי מלחמת לבנון השנייה. הרעות היא זו שהניעה לוחמים להסתער כנגד האויב, היא זו שהובילה לגבורה בלתי נתפסת. הרעות שהובילה את סבי וחבריו הפרטיזנים במלחמתם בנאצים
מעניקה גם כיום את הכוח למפקד להוביל את חייליו תחת אש, והיא המסייעת ללוחמים לחרף נפשם אל מול פני אויב. אחוות לוחמים יחדה ומאחדת את חיילי צה"ל ומעניקה להם עוצמה לעמוד כחומה בצורה אל מול אויבינו. הרעות בין הלוחמים מעניקה כוח בקרב תחת אש, ויכול אני להעיד שהיא גם מעניקה כוח בשיקום ובהתמודדות שלאחר המלחמה. משימתנו כאזרחים וכלוחמים שעברו את מוראות המלחמה, לדאוג להפצת הרוח המיוחדת ולהנחלת הרעות והאחווה בקרב עמנו. אנו מעלים על נס את גבורת הלוחמים ומבטיחים שהלפיד שנשאו הנופלים ימשיך להאיר וזכרם לא יסוף מעמנו. איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק.